הכל כאילו התפוצץ, כי אני שמתי אותו שם כל יום. כך נראה הבוקר ראובן בן שמעון, לאחר שגילה שסייעות מהגן של בנו באזור השפלה, רוחמה סעד ונירית שועד, נעצרו בחשד להתעללות בבנו הפעוט ובשאר ילדי הגן. עובר לי בראש שהילד סבל, הרבה זמן הוא סבל, ולא ידענו לעצור את זה. זה מתיישב עם דברים שקרו עם הילד, שהיו לא ברורים. תעורר באמצע הלילה בצרחות. צרחות, כאילו, רוצחים אותו. לא הבנו, טוב, חלום, סיוט. לא, היו כל מיני דברים. זה נחשף על פי החשד כשאחד מהורי הגן התבקש לתקן את מצלמות ההבטחה בו לאחר הפריצה לגן. הוא צפה בסרטונים וגילה תמונות קשות, ואחר כך הראה אותם לכמה הורים בגן, והם מתארים זאת. קשרו את הבן שלי לכיסא, ועם הידיים אחורה, עם חיתול. הוא נרדם ביחד עם עוד ילד ככה על המגש, ומהירים ילד עם סתירה. ומהירים אותו עם בקבוק מים, כאילו משפריצים עליו מים. כל ילד שבוכה מקבל סתירה. זורקים מגבונים על הילדים, חבילה של מגבונים על הראש, מי פוגעת יותר חזק. היום מוארך מעצרן של סעד בשועד, בבית משפט השלום בראשון לציון בשלושה ימים נוספים, כאשר הורי הילדים נכחו בדיון. לא הגיוני שקושרים ילדים בגן, שמרביצים להם, שדורכים עליהם, שהם עושים מלחמה ביניהם, מי דופק את החבילת מגבונים בראש, ואם הם פוגעות או לא פוגעות אחד בשני. לא הגיוני שמפזרים להם אוכל לרצפה, כי גם לכלב שלי אני לא אפזר אוכל על הרצפה. ההתנהגות הזאת פשוט היא מקווצת את הבטן. השופטת זוהר דיוון סגל ציינה בדיון כי היא נשקפת מסוכנות ממעשיהן, ולא מדובר במקרה חד פעמי. וחלק מהמקרים נעשו כאשר הפעוטות ישנים ולא עושים דבר. נראה כי מדובר במי שעשו שימוש תדיר באלימות על מנת לטפל בפעוטות. מדובר באחת מהפרשות החמורות ביותר שנחשפנו אליהם, מקרי אלימות קשים כנגד פעוטות רכים, חסרי ישע. עורכי דינם של החשודות טוענים שלא מדובר באלימות. החשודה מכחישה את הטענות בדבר תקיפת קטין חסר ישע או התעללות. לטענתה מהסרטונים לא עולה שהיא נהגה באלימות שעולה כדי עבירה פלילית, אלא נהגה לא בצורה רגישה ולא כמצופה מסייעת בגן. היא טוענת שהסרטונים בעצם לא מביאים לכדי עבירה. אולי זה יש כאן סוג של אי רגישות. לעומת מקרים בעבר, מתברר שכאן היו נורות הזהרה. הוא לא הסכים להיכנס. הוא החזיק אותי בציפורניים לפעמים. והם אמרו לי, אתה תראה. ברגע שאתה זז, אתה הולך, אתה כבר תראה שאתה לא, שהוא ישר מפסיק לפקוט. אני לא מרגיש אשמה, אני לא מרגיש אשמה. אני עשיתי כל מה שאני יכול. אני חושב שאלה את שלי טוב. זה שטעיתי, טעיתי. אני לא מרגיש אשמה. אני מקווה מאוד שאני גם לא מרגיש אותה. אחד הדברים שהיו הכי קשים בעבורם הוא לראות היום בבית משפט את פניהן של מי שעל פי החשד התעללו בילדיהם. לא ישנתי כל הלילה בשביל לבוא ולראות אותם תחת הזיקים. הרעדתי כל הגוף. כל הגוף בחזק אבל. רק לפני יומיים גזר בית משפט השלום ברחובות שנת מאסר על המטפלת המתעללת ציפורה דוד. משפטה של הגננת המתעללת כרמל מעודה עודנו מתנהל, ונראה שמגפת המטפלות המתעללות לא תמה. כל זאת לעיני המצלמות.